בלא מעט קיבוצים ברחבי הארץ הפך חדר האוכל להיסטוריה או זיכרון רחוק. אולמות האכילה הפכו למוזיאונים, לאולמות אירועים או ננטשו לחלוטין. בקיבוצים אחרים מוגשות רק כמה ארוחות בשבוע. אבל חדר האוכל שלנו בקטורה, גם בשנת ה-50 לקיבוץ, הוא עדיין מקום פעיל, שוקק חיים. אז מהו חדר האוכל בקטורה? חדר אוכל זה הלב. זה מוטו שחוזר, מוטיב שחוזר בשיחות שלנו תמיד. חדר האוכל זה מקום של אנשים, של לפגוש אנשים, להיפגש איתם, להיות איתם, לדבר איתם. ואנשים, מן הסתם אני מאוד אוהבת את התקשורת עם אנשים, את המגע עם אנשים, זה מאוד חשוב לי ומעניין אותי. אני חושבת שזאת אחת הסיבות שאני גם כאן, בקיבוץ שכזה. זה גם מקום לאכול, וגם מבחינתי זה מקום מפגש, כי אני רואה את רוב חברי הקיבוץ שם. חדר האוכל בשבילי זה קודם כל בית. ביליתי פה את רוב שנותיי בתיכון ובחטיבה. הייתי באה לפה כשהיה לי שם בבית, כשהיו צריכים עזרה כל הזמן. זה היה בעצם בית בשבילי, אני ממש אהבתי לבוא ולראות ולתרום. גם זה הלב של הקיבוץ מבחינתי, אתה יכול לראות פה הכל, כשכועסים, כששמחים, כשתמיד אתה יכול לבוא לפה ולראות כאילו מה המצב בקיבוץ. חדר אוכל זה הרחבה, אקסטנשן של הבית שלי. זה לא אולם אכילה, אלא זה עוד חדר בבית שלי, איפה שאני פוגש את המשפחה, שזה כל הקיבוץ, ויושב עם אנשים שחשוב לי. לא פחות חשוב גם הנאה מאוכל ביתי טוב. חדר אוכל זה מקום מאוד חשוב בשבילי. אני אומנם מוכרת כחברה שלא מגיעה הרבה לחדר אוכל, ויש אנשים שמרימים גבה שרואים אותי. אבל אני מגיעה, וכשאני מגיעה אני נהנית לשבת עם חברים. הוא חשוב לי מאוד כמקום מרכזי בקיבוץ, ואני אמשיך להגיע לחדר אוכל. וחשוב לי שנמצא את הדרך לשמר את החדר אוכל, וגם לאפשר לחברים לקבל את המענים שהם צריכים לקבל. אני תמיד אומר, החדר אוכל מבחינתי זה הלב של הקיבוץ. גם אם על האוכל אפשר להתווכח, על הרמה שלו, ואני יודע שזה דיון שחוזרים עליו, בסוף, אני זוכר מגיל קטן, מכיתה א', כל יום נפגשים בחדר אוכל החברים, מכינים סנדוויצ'ים, הולכים לבית ספר, חוזרים, אוכלים צהריים בחדר אוכל. זה נקודת מפגש, נקודה, אני יודע, הרבה אספות קורות בחדר אוכל. זה כמו הלב הפועם של הקיבוץ, שם קורות ההחלטות, שם קורים הדיונים. חדר האוכל היא באמת חוויה מעניינת להיכנס אליה, כשכולם אוכלים ביחד והשימוש בטלפון הוא אסור, וצריך באמת להתרכז אחד בשני ובאוכל. אני רואה את זה כחוויה מאוד חיובית, האמת. לפעמים קצת חוויה מציפה, overwhelming, אבל ברגע שנכנסים ומכירים את האנשים, זו גם הזדמנות נהדרת מבחינה חברתית. ובסך הכל החוויה היא טובה, אבל שונה מאוד מכל מה שאני רגילה אליה. חדר אוכל בשבילי זה המרכז של הקהילה, וגם כן הכישלון הכי צורם של הקהילה. אני חושב שזה מקום מאוד חשוב, ואני מקווה שנצליח לשמור אותו כמרכז הקהילה, אבל מקום שמאוד מאוד לא מצליח לתת מספיק מענה למספיק אנשים על פני מספיק זמן. וזה חבל, ואני מקווה שנמצא דרך לעשות את זה למקום שמגיע לנו שהוא יהיה. בשנים הראשונות, לאחר הקמת הקיבוץ, אכלו החברים בחדר הקטן שנשאר עוד מימי היאחזות הנחל. בזמנו היה לכלבים יותר זכויות מילדים. הכלבים היו נכנסים לחדר אוכל באופן חופשי, יושבים על יד בעליהם, על יד חדר אוכל, ואם בעליהם לא היו שם, יושבים על כל מישהו אחר בחדר אוכל. לעומת הילדים, שאסור להכניס את העגלות לחדר אוכל, היינו צריכים להשאיר את זה בפרוזדור. ביום הראשון שלי בקיבוץ היה פוד פייט. אנשים שפכו נס קפה אחד על השני. החדר אוכל היה במידה מסוימת כמו במחנה צבאי,
אתה מתיישב לפי הסדר, אתה לא בוחר עם מי לשבת, אתה פשוט נכנסת רביעי, אז אתה נכנס על יד מי שישב במקום השלישי, וככה מילאנו את השולחנות. ייתכן שהפעם שנייה שראיתי את החדר אוכל, זה כשעלינו ארצה, וכמה ימים אחרי שער הגרעין, אני וג'ף ירדנו באוטובוס ביחד. אחרי 4 שעות באוטובוס, ברור שהדבר ראשון שחיפשנו כשירדנו זה היה שירותים. אז הלכנו לחדר אוכל, המקום הכי מרכזי בקיבוץ, אבל היו שירותים. בעצם גם לא במועדון, גם מרכז עוד לא נבנה, בריכה עוד לא נבנה, באף מקום לא היו שירותים. אז הבנתי שזה מקום פרימיטיבי. אז זה לא בדיוק מה שזה אומר לי היום. חדר האוכל כמובן היה מאוד מאוד קטן, וכל הציוד כבר היה משומש 3 שנים של הצבא. לפחות 3 שנים גם אכלנו עם הגשה עד לשולחן. זאת אומרת, אם הייתה חביתה בבוקר, אז כל אחד קיבל חביתה אחת אל השולחן. דרך אגב, ועוד משהו נורא חשוב של חדר אוכל. מהיום הראשון, חדר אוכל היה המקום של סידור עבודה כל ערב. המוסד של סידור עבודה, מקומו היה בחדר אוכל. אני זוכרת שהארוחה הראשונה שבישלנו פה, שזה היה ביום שלישי אחרי האזרוח בצהריים, והחלטנו מראש, בדורות ישבנו, אמרנו, מה יהיה תפריט, כן? כמובן לא קנינו אוכל, זה כל מה שהיה, מה שנשאר. נאכל ספגטי, וזה מה שבישלנו ספגטי. בחג המשק הראשון, הכנסנו את השמפניה, כאילו את היין מבעבע, ועשינו את זה כל שנה אחרי זה, זה היה מסורת. במרוצת השנים, עם גידול האוכלוסייה בקיבוץ, שוב ושוב עלה הצורך להרחיב את חדר האוכל. כך היה בשנת 1993, כאשר חדר האוכל הורחב בסיוע המועצה האזורית חבל אילות, משרד השיכון וארגון נשות הדסה. ושוב, כעבור כ-12 שנים, כאשר האספקה שהייתה צמודה לחדר האוכל הועתקה למיקום חדש, ובמקומה הורחב אזור האכילה. וממש בעיצומה של שנת ה-50 לקיבוץ, עובר חדר האוכל שיפוץ נוסף. מהקמת הקיבוץ, זה היה אולם האכילה, כל חדר אוכל של קיבוץ קטורה, מהקו הזה עד הקו הזה, רק השטח הזה היה כל חדר אוכל של הקיבוץ. זה היה בעצם חדר אוכל של ההאחזות, שירשו חברי גרעין השחר שהם הגיעו להתיישב פה. הקיבוץ הזה, החדר אוכל הזה היה פתוח לכולם, כלבים נכנסו, כמובן היה מותר לעשן פה. אני זוכרת פעם יכולנו להסתכל מכאן עד לרמפה של הקיבוץ, של המטבח, ויום אחד אני ראיתי שמתגנים שניצלים, וראיתי את הכלבה של דיוויד וג'יל נכנסת מהדלת האחורית, פשוט חוטפת את השניצלים מהעגלה ברגע שיצאו של המתגנת. בכל מקרה, הקיבוץ גדל, מתחילת שנות ה-80 גדלנו עם משפחות וילדים, והקיבוץ המשיך לאכול בחדר אוכל. אנחנו לא רצינו משמרות, לא רצינו לגרש אנשים החוצה, רצינו לשמור על האופי השיתופי של הקיבוץ. בשלב ראשון הרחבנו פה בתחילת שנות ה-80, רק את האולם הזה, זה הפך להיות אזור הגשה, ופה המשכנו לשבת. בכל מקרה זה לא היה מספיק, הקיבוץ המשיך לגדול, ולא הצלחנו מגורמים ממשלתיים לגייס כסף להרחיב את חדר האוכל שלנו. בסוף שנות ה-80, אני וג'ף, הילה בת 5, יניב בן 2.5, יצאנו לשליחות לארצות הברית, לחזק את הקשר עם יהודה צעיר, וגם לחזק את הקשר עם ארגון האם של יהודה צעיר, שזה הדסה. וזה מה שעשינו, התבקשתי לנסות לגייס כסף להרחיב את חדר האוכל, וב-91, בקיץ 91, אני וג'ף חזרנו עם בנימין ברחם ועוד $1 מיליון שהצלחנו לגייס מהדסה, להרחיב את חדר האוכל, וכל האולם הזה בנינו, גם האזור הזה שהיה בהתחלה אספקה, ואז באיזשהו שלב פרצנו את זה והפכנו את זה גם לחלק מאולם האכילה.
וכל השטח הזה בעצם הוא מתנה של הדסה לקיבוץ כדי לשמור על האופי השיתופי שלנו, האופי של הקיבוץ שרוצה להמשיך לאכול ביחד. והיא נבנית לזכרה של שרלוט ג'ייקובסון, אישה מדהימה, ציונית, מנהיגה, שעזרה לנו והארגון עזר לנו מאוד לשמור על האופי שלנו, ובעזרת השם אנחנו נמשיך להתפתח, להרחיב עוד את החדר אוכל ואת השטיפה כלים ואת המטבח, ולהמשיך לאכול ביחד ולענות ולהיות ביחד. חדר האוכל של קטורה הוא לא רק אולם אכילה, אלא גם ליבה הפועם של הדמוקרטיה הקיבוצית וגם מקום לאירועי תרבות, חתונות ומפגשים חברתיים. בעבור קיבוץ שיתופי כמו קיבוץ קטורה, מגפת הקורונה שפרצה בשנת 2020 הייתה מכה קשה בעיקר בהיבט החברתי. בפעם הראשונה מאז שהוקם, חדר האוכל נסגר והארוחות הוגשו בשיטת טייק-אווי. רחבת הכניסה לחדר האוכל שבה הוקמה לאורך השנים הסוכה הקיבוצית, הפכה בימי הקורונה לאזור אכילה מרווח באוויר הפתוח. אבל אנשי קטורה התגברו על המשבר וחזרו לחדר האוכל. והיום, בשנת 2023, קיבוץ קטורה הוא מהקיבוצים היחידים בישראל שבהם עדיין מוגשות לאנשי הקיבוץ 3 ארוחות ביום. ומה בעתיד? אני מקווה שזה יהיה בדיוק כמו היום, עם שטיפת כלים קצת יותר יעיל. אולי יותר מלא אנשים, ומקום חי ופעיל. אולי אוכל קצת אחר, אבל האוכל בסדר גמור איתי. אני לא רוצה לראות את זה כמו שזה עכשיו. אני מקווה שיקחו כסף וישקיעו הרבה בחדר האוכל, צריך להשקיע בו, ואם ישקיעו בו ויהיה אוכל טוב, אסתטיקה, נראות וכל הדברים האלה, אז כן, אז חדר אוכל יהיה. גם הנושא של תורנויות בחדר אוכל הוא כבר לא קל, אני לפעמים גומר שם את התורנות וזה קשה, אבל צריך לחשוב על כל הדברים, על כל המכלול הזה. יהיה לי קצת עצוב אם לא יהיה, כי זה מוציא את העוקץ מהקיבוץ. אני מאוד מאוד לא רוצה שהחדר אוכל ייסגר. אני חושבת שצריך להשקיע המון משאבים כלכליים, כדי להביא את המקום הזה שהוא הסנטר של הקיבוץ למקום שאף פעם לא יהיה 100% מרוצים, אבל שאחוז גבוה יותר של חברים בקיבוץ ירגישו שהמקום הזה נותן להם מענה. אני חושבת שאם החדר אוכל ייסגר, זו תהיה נקודת תורפה מאוד מאוד קשה, שיהיה לנו לא פשוט להתאושש ממנה כקהילה. אני מאלה שמאמינים שגם אם יהיה איזשהו שינוי בדרך שבה אנחנו מתייחסים לחדר אוכל מבחינה כלכלית ומבחינת היכולת שלנו לבחור, אנחנו נראה אותו במקום די דומה. גם בעוד 10 שנים אני חושבת שכמעט כולנו רוצים לראות בו מקום מפגש, ונעשה את זה גם אם נעבור איזשהו שינוי. אני מאמינה בחדר אוכל ואני מאמינה בנו. ואני חושבת שיכול להיות שיהיה קצת שינוי, אבל זה יהיה באופן יחסי זניח, ואנחנו נמשיך להיות שם, הוא ימשיך להיות איזשהו מרכז, איזשהו סנטר, איזשהו מקום של חיבור, כי אנשים בקטורה יבחרו להמשיך לראות בו כך. חדר אוכל בשבילי זה מרכז החיים, התרבות של קיבוץ קטורה. לצערי לא הצלחנו לפתח את מועדון הקיבוץ במשך 50 שנות הקיבוץ, למקום שהוא יהיה המרכז היחידי, הפעיל והמשמעותי בקיבוץ, ולכן החדר אוכל הוא כזה. אני שמח שהוא כזה, שם נפגשים, שם עושים, בין אם באירועים משותפים ובין אם במהלך השבועות והחודשים. אני הייתי רוצה מאוד שישאר כזה. גם פה, כמו בדברים אחרים, השתננו. אני חושב שהחדר אוכל צריך להיות המסעדה של קיבוץ קטורה, ואם נראה את זה ככה, אז האוכל יהיה טוב, האנשים יבואו, יהיה נעים, יהיה אלגנטי, יהיה ידידותי ויהיה אסתטי. ואם זה יהיה ככה, אנחנו נשאר עוד 50 שנה, אולי 200, עם מקום שהוא מרכזי ומשמעותי לחיי הקהילה.